אתם פה. אני בדיוק בדרך לעוד סדנה, בה אני מלמד אנשים להרגיש ככה. שלמים יותר, טובים יותר, שמחים יותר, דרך החוכמה של הטבע והתנ"ך. שלום, אני אופיר, ואחרי הרבה שנים בשטח בתור מורה דרך, מדריך הישרדות מדברית, מ"פ ביחידת חילוץ, מסעות בתוניס ועוד כל מיני דברים, אני שמח לבשר לכם שפיתחתי שיטה שמחברת את כל הידע הגאוני שקיים במקורות שלנו, בחילוצים וכמובן בהתנהגות בעלי חיים. הכל בשבילכם. מה זה אומר? אנחנו יכולים למצוא את השיטה שלנו לחיות טוב יותר. הבסיס אומר כך, הכי טוב בדרך. זה המוטו. גם תהנו ממה שיש, כי אנחנו כל החיים בדרך. גם תדעו שעוד לא ראיתם כלום. הכי טוב עוד בדרך אליכם, תהיו בציפייה. אבל הכי חשוב, תהיו הכי טובים שאתם יכולים. בנתינה, בעבודה, בזוגיות, בכל דבר שאתם עושים. אנחנו נותנים כלים לפי הערכה עצמית, הערכים שלנו והערך העליון. מה הייעוד שלכם? ולאן אתם רוצים להגיע? אחר כך כבר נבנה ביחד את החלום. נשים יעדים ראשונים, נעשה את הצעדים, וכן, נטפל במשברים. כל דבר בחיים, יש בו גם איזשהו משבר או עיכוב. אנחנו נדע להתגבר עליהם בצורה הכי טובה, בצורה שבה לא נתנהל מתוך הפחדים שלנו. מה הם אותם הדברים שתוקעים אותנו? אלא נמצא ונראה מה אנחנו יכולים לקחת מהמקורות, מהעוצמות, מהחוכמה שקיימת, כדי להרגיש ככה. חברים, אתם גם רוצים להיות אריות? זה הזמן. תירשמו פה, אנחנו כבר נפנה אליכם, ויחד בשטח נבנה את הדרך הכי טובה שלכם. להתראות.